שלום, אנחנו כמו כל שבוע נחזור בעזרת השם שיחה של הרבי. השבוע אנחנו נדבר על הפסוק שכאשר אברהם שולח את אליעזר לשליחות על מנת להביא שידוך בעצם את רבקה ליצחק, אז אנחנו יודעים שאליעזר שואל את אברהם אבינו מה לעשות במקרה והאישה המיועדת לא תרצה לבוא איתו, האם הוא יצטרך אז להביא את יצחק למקום. ואז אנחנו יודעים שאברהם אומר לו לא, שהוא אף פעם לא יעיז להביא את יצחק למקום הזה. ואז הוא מוסיף משפט, הוא אומר לו, הוא בעצם מבטיח לו שלא יהיה כזה מצב, ואז הוא אומר לו משפט, ישלח השם מלאכו לפניך, בעצם הוא אומר לו, אל תדאג, לפני שאתה תיסע לשם, השם כבר ישלח מלאך לפניך, ובעצם ההצלחה מובטחת לך. הצלחה מובטחת לך. וכפי שאכן ראינו בפועל, שבאמת כל הדברים שהיו קשורים לאירוע הזה, היו ממש בדרך נס למעלה מהטבע. אם זה מתחיל בקפיצת הדרך של אליעזר, אנחנו רואים שהוא מגיע לשם והיה טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת, כבר רואה אותה. וכל השתלשלות הדברים, שכתוב שכשבתואל רצה לעכב את השידוך, אז בא מלאך והרג אותו, כפי שרשי אומר. אז ראינו ממש שכל האירועים היו למעלה בדרך הטבע. כאשר הוא פגש את רבקה, הוא לפני בכלל שהוא שאל אותה, ותכף נדבר על זה, הוא קודם כל העניק לה את המתנות. אחרי זה הוא שאל אותה בתמיית. היא אחרי זה הלכה בבית, והוא דיבר עם בתואל על השידוך של רבקה, להביא אותה ליצחק. ואז שאלו שמה, בוא נשאל את הנערה, מה היא אומרת? שמביאים את רבקה. שואלים אותה אם היא מסכימה ללכת עם אליעזר, והיא אומרת מיד כן, מיד כן. ואפילו היא מדגישה של אפילו אם במקרה וזה יהיה נגד הרצון של המשפחה שלה, היא בכל זאת תלך. איך זה יכול להיות? היא לא מכירה אותו, שזה איש זר. ואין לומר, רבי אומר בהערה, שזה בגלל שהיא קיבלה ממנו מתנות. כי אישה לא הולכת עם איש זר שהוא לא מוכר לה בגלל בעקבות זה שבגלל שהיא קיבלה כמה וכמה תכשיטים. אלא מאי? כל זה היה באמת בגלל, כמו שאמרנו קודם, שאברהם לפני שהוא שלח את אליעזר, הוא אמר לו, ישלח השם מלאכו לפניך. המלאך הלך לפניו ובעצם עצה את כל העבודה. וכן הכל היה בדרך נס. כפי שהרבי אומר בהמשך השיחה, ותכף שוב נשוב על זה ונדבר על זה, עד כדי כך במלאך עשה את העבודה, שכאן במקרה הזה לא היה בחירה חופשית. לא לבתואל, לא לרבקה. זה היה בשפה מדוברת, עסק מכור מראש. לא יכול להיות מציאות אחרת. לא יכל להיות מציאות אחרת. אבל מה אנחנו רואים? שכשיצחק, אליעזר, סליחה, מגיע לבתואל, אז הוא אומר לו, הוא חוזר על דברי אברהם אליו. אבל שימו לב מה הוא אומר לו. הוא אומר שאברהם אמר לו, ישלח השם מלאכו איתך. שימו לב, הוא משנה. אברהם לא אמר איתך, אברהם אמר לפניך, ישלח השם מלאכו לפניך. ואליעזר אומר, ישלח מלאכו איתך. ואחרי זה הוא ממשיך, והצליח השם דרכך. אז א' כל הוא משנה, במקום להגיד לפניך, הוא אומר איתך, והוא מוסיף את המילה, והצליח, דבר שאברהם לא אמר. אברהם לא אמר את המילה את זה, ולא אמר את המילה והצליח דרכך. אז למה אליעזר משנה? אז בעצם אנחנו יודעים שיש הבדל בין המילה איתך למילה לפניך. איפה? מקודם רשי על הפסוק את האלוקים יתהלך נוח, אז שם רשי מדגיש שלגבי נוח באמת כתוב את האלוקים. אבל לגבי אברהם כתוב התהלכתי לפניו. רשי שמע מיד מציין מה ההבדל אם אני אומר את, שזה הכוונה איתך, את האלוקים התהלכנו אחי איתו, או התהלכתי לפניו, מה ההבדל בין שני הביטויים? אומר רשי שנוח היה צריך כל הזמן תמיכה, שיתנו לו סיוד. לעומת זאת, אברהם היה הולך ומתחזק בכוחות עצמו. אז רואים שיש הבדל אם אני אומר לפניך או איתך. אם כן, זה מחזק את הקושי, את השאלה מדוע אליעזר באמת שינה מדברי אברהם. ובמקום לומר לבתואל את הנוסח שאמר לו אברהם אבינו, ישלח
השם מלאכו לפניך, למה הוא העדיף לומר איתך, והוסיף את המילה והצליח. מסביר הרבי שלפניך ואיתך זה הפירוש כמו שהזכרנו קודם, שאיתך הכוונה היא שאתה עובד, אבל סוף סוף השם רק תומך בך. לפניך הפירוש שהשם הולך לפניך ועושה את העבודה בשבילך, אתה לא עושה שום דבר. וזה באמת מה שהסברנו קודם, שבאמת אליעזר לא עשה שום דבר, וכן כל פעם שהוא הגיע למקום הוא ראה שההצלחה היא למעלה ממדידה והגבלה, זה כבר לא תלוי במעשים שלו, הוא רק בעצם בא לזרוע, הוא בא בעצם, סליחה, ללקט את הדברים שכבר נעשו על ידי המלאך. הוא גם, המלאך עושה את העבודה בשבילו. אבל אומר הרבי, את זה הוא לא אומר לבטואל. למה? פשוט. זה עניין של רגישות. אם הוא היה אומר לו, תשמע, לפני שבאתי לפה, אברהם כבר הודיע לי שיש מלאך שהולך לפניי. מה בטואל היה מבין? שזה עסק מחור. ובאמת כך היה. אז בטואל היה קצת נפגע, הוא אומר, אם כבר אתה אומר שהמלאך לפניך, אז זה כבר עסק מחור, אז מה אתה כאילו בא לשאול אותי? מה אתה בא לשאול אותי? זה כמו שבעצם אני אחליט משהו, עוד לפני שהתייעצתי איתך, ואחרי שכבר החלטתי את הדבר, אני בא להתייעץ איתך, אז מה אתה אומר? כבר החלטת שאתה עושה ככה, אז מה אתה בא להתייעץ איתי? אם באמת עוד לא החלטת ואתה בא להתייעץ איתי, אני מבין, כי אתה שוקע, באמת אתה מתחשב בדעתי. אבל כבר סגרת את העניין, אז מה אתה בא להתייעץ איתך אחרי שסגרת העניין? אותו דבר, אם הוא אומר לבטואל שהמלאך הלך לפניו, אז מה היה בטואל היה מבין? שבעצם, כמו שהיה בפועל, שזה עניין שכבר מן השמיים, הוא גבע, ואין בזה, השגח, ואין בזה בחירה חופשית. אז הוא אומר, אז מה אתה שואל אותי בכלל? ובכן, אליעזר, יש עוד פרט שהוא שינה. הרי אמרנו קודם שהוא פגש את רבקה, הוא מיד העניק לה את המתנות, אחר כך הוא שאל בת מיד. כשהוא סיפר את זה לבטואל, הוא לא סיפר ככה. הוא אמר לו, קודם כל שאלתי אותה בת מיד, ואחרי זה הענקתי לה את המתנות. אומר רשי, למה את זה הוא שינה? כשלא יתפסו הוא בדיבורו. כי גם אז היה בולט, איך אתה מעניק תכשיטים לנערה שאתה לא מכיר אותה? אז הוא היה מבין, רגע, אתה ידעת שזה היא, איך ידעת? הוא היה מבין גם כן שיש פה משהו שמסתתר, שכאילו הוא כבר ידע וזה עסק מחור מראש. ובכן הוא שינה. למה? הרבי לא מסביר כל כך למה, אבל זה מובן. כאילו לא. גם כשאתה אומר את האמת, צריך לדעת איך לומר אותו. אבל, הרי שאלנו למה אליעזר הוסיף את המילה והצליח השם דרכך, בזה הוא רימז לו לפניך את המילה שהמלאך הלך לפניו, זה הוא לא אמר. הוא אמר לו, המלאך הולך איתי. אבל מאחורי הדלת הוא הכניס לו את זה, בזה שהוא אמר לו והצליח, דבר שאברהם לא אמר. ומדוע? מסביר הרבי, מה הגדר של הצלחה? רבי אומר, גדר בהצלחה זה ככה. אם אדם באמת משקיע, בוא נאמר, לו יצויר, אדם הולך לעבוד משמונה בבוקר, עד שבע בערב, משקיע המון כוחות, וירוויח הרבה כסף. זה לא נקרא הצלחה. יש תוצאה יפה. זה לא הגדר של הצלחה. הגדר של הצלחה הוא שההישגים שלך הם לא בערך כלל וכלל עם ההשקעה שלך. בשנייה אחת עשית עסקה של 50 אלף דולר. משום מאמץ. זה הצלחה. זה הצלחה. ומה הפירוש פה אצלנו? באמת היה לאליעזר הצלחה. הוא לא עשה שום מאמץ. הוא עלה קפיצת הדרך. הוא הגיע והיה קרם קהילה לדבר, תרם קהילה לדבר, הנה רבקה יוצאת. אם שואלים את הנערה אם היא רוצה ללכת איתו, נלך. בטואל רוצה לי לעכב את השידוך, בא מלאך והורג אותו. זה היה משהו, הצלחה למעלה מן המשוער. בלי שום פרופורציה, בלי שום ערך עם ההשקעות שלו. וזה מה שבכפפות של משי, אומר אליעזר לבטואל, הוא לא אומר לו בפנים שהמלאך הולך לפניו, אבל הוא אומר לו בעדינות, אבל תדע לך שיש הצלחה פה. ובכן מיד מה מגיב בטואל, מהשם יצא הדבר, ובאמת אני לא יכול לעכב את זה, קח את הילדה לבריאות, שלום עליכם. כי כפי שאמרנו קודם, הרי מסביר כאן שלא היה בחירה חופשית. כי המלאך עשה כל כך את העבודה חזק לפני זה, לא היה כאן בחירה חופשית.
הרבי לומד מזה הוראה בעבודת השם, במיוחד בעבודה של השליחות, בהשגר הפרוטיס, השבת הזו היא שבת של כינוס השלוחים. ובעצם, כפי שהרבא אמר, זה כל אחד ואחד הוא שלוחו של הקדוש ברוך הוא. זה באמת הוראה גם כן לכל אלו שמתעסקים בהפצת היהדות, הפצת המעיינות, במפצועים של הרבא. אנחנו יודעים שכתוב, יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתם של בנים. למה באמת? כי יש משהו מיוחד בשיחה של עבדי אבות, זה בעצם כל האירוע של בטואל ואליעזר, יש בזה עניין יפה, נפלא, שאין בכל תורתם של בנים, כמו שאמרנו קודם, שבתורת הבנים יש עניין של בחירה חופשית, ופה היה עניין הפלא ופלא שלא היה בחירה חופשית. לא היה פה בחירה חופשית. עכשיו, מה היורה? היורה היא ככה. הרבי אומר שבתי אבות זה רבותינו נשיאנו. עבדי בתי אבות זה חסידים, השלוחים. מה הפירוש יפה שיחתן של עבדי בתי אבות מתורתם של בנים, של עבדי אבות מתורתם של בנים? אומר הרבי כך. כשאתה יוצא לשליחס, יש לך שתי אפשרויות איך לחשוב. שבאמת אתה עושה את כל ההשתדלות, אבל אתה אומר, תראה, כמה שאני אשתדל, אני אצא למבצועים, אני אציע לכולם להניח תפילין, אני אעשה דוכן יפה, אני אעשה פליירים, אני אעשה כל דבר. אבל השני, יש לו בחירה חופשית, האם להסכים או לא להסכים. אני לא יכול, זה לא תלוי בי. אני עושה את העבודה שלי לצאת, לדפוק בדלתות, לארגן אירועים, לארגן פעילות. אם אנשים יבואו וישתתפו, אם אנשים יסכימו, אם אנשים יענו להזמנות, זה תלוי בהם, לא תלוי בי. אומר רבי, לא. למה? הרי אמרנו ככה, בגלל שאצל אליעזר המלאך הלך לפניו, אז לא היה כאן בחירה חופשית. אומר הרבי ככה. אם כשאתה יוצא למבצועים, אתה יוצא לשליחות, אז בעצם אתה יוצא, אבל המשלח יוצא לפניך. איש לך מלאך הוא לפניך. הקדוש בו הולך לפניך, הרבי הולך לפניך, אז מי שעומד מולך, נלקח ממנו הבחירה החופשית, והוא חייב להסכים. איך נושאים את זה? אז יש שני תנאים. צריך להיות עבד, עבדי אבות, לדעת שההצלחה היא לא שלך, ובכן מה עשה אליעזר, דבר ראשון, הוא התפלל. הוא התפלל לבקש סייעתא דשמיא, עזרה מהשם, עזרה מהמשלח, שהוא יצליח בשליחותו, כי הוא יודע שההצלחה היא לא תלויה בו. הוא חייב סיוע מהשם, הוא חייב סיוע משלח. השליחות היא לא שלו, איש לך מלאך לפניך. במילים פשוטות מה זה אומר? כשאתה בא למבצועים ואתה מבקש מהיהודי, אז בגלל שזה אתה, הוא יכול לסרב לך. אבל אם הוא ירגיש שאתה בעצם רק ההשתקפות של המשלח, השתקפות של הקדוש ברוך, השתקפות של הרבי, איש לך מלאך לפניך. הרבי לא הולך איתך, הוא הולך לפניך, אז בעצם כשאתה ניגש אליו ומסיע לו להניח תפילין, אז הוא בעצם, הוא מרגיש שאתה לא מבקש, הרבי מבקש. ולרבי הוא לא ישרב. יוצא הרבי אומר שכמה שאדם מתבטל ונותן למשלח להעיר בו, מתוך תחושה והכרה שבאמת ההצלחה לא תלויה בו, אלא ההצלחה תלויה בהשם ובמשלח הרבי, במילא זה הופך להיות איש לך מלוך לפניך, ואז שהוא מגיע ליהודי הזה, הוא מציע לנלך תפילין, כביכול נלקח מהיהודי הזה, ההשגח, הפרי החיפשיס, כמו אצל בטואל ואצל רבקה, ואז הוא חייב להסכים. הרב לא אומר את זה, אבל מה שמשתמע מבין השורות הוא, שחוסר הצלוחו בהשפועה נובע מחוסר ביטול למשלח. חוסר ביטול הקדוש, חוסר הכרה שזה לא תלוי בך. זה לא הצלחה שלך. כמובן שיש פה הרבה דברים נפלאים שאפשר לדבר עליהם, אבל זו שיחה שכל אחד יכול ללמוד אותה בחלק, אני חושב, שזה נמצא בחלק חופה בליקוטי שיחס. אז בכל אופן, להפנים את הנקודה, לדעת איש לך מלאך לפניו, שהרבא והקדוש ברוך הולכים לפניך, אז נלקח בחירה חופשית, אז אין מי שיכול לעכב בעדך, והכל הולך באופן של הצלוחה, והצליח השם דרכך, באופן של למעלה ממדידה והגבולה, למעלה מן המשוער, ובעצם שאנחנו נחיה ככה ונפנים את הנקודה, ניתן לרבי לעבוד, נתבטל למשלח, ובעצם כל אחד ואחד מאיתנו, כמו שהרבי אומר בהתוועדות אחרת, שכשאליעזר מציג את עצמו לפני בטואל, אז הוא לא אומר שמי בטואל תעודת זהות כך וכך.
איך הוא מציג את עצמו? עבד אברהם אנכי. זה כל המציאות שלו. כל חסיד צריך להרגיש מה המציאות שלי? עבד אברהם אנכי. דילה מתרס רבה ומשקה לאחרים. גוד שבס.